שביר, ואני נמצא פה בשבילו בשבת רוב. ואני לא מתנצל, אבל שפחות או יותר ב-20-30 שנה האחרונות, שנינו ניהלנו את מה שקרה בנושא החקלאי, בשבילו יותר בצד המיגון, ואני בצד המים, וחוץ מזה, מי שלא יודע, גם לי כמובן, שבילו, אז ככה זה כמעט לא תרגיש את ההבדל, למרות שבכל זאת שבילו זה שבילו. שמעתי פה הערה של חוץ מזה כאן. ההנדסה החקלאית בעצם נוסדה לפני כ-60 שנה, ובעצם מי שנקרא לייסד אותה, כי אז, גם אז לא הייתי מבין, מומחים, זה פרופסור לאודרמיל, שיעץ לממשלה והיה מעורב במה שקרה פה במשך עשור שלפני כן, והיה לו חזון כמעט ציוני, למרות היותו מורמוני, שחלק מהחזון שלו ראינו בחלק מהדברים ששמענו פה, אבל החזון היה בעיקר הפרחת השממה, הוא מסתכל קצת יותר, הוא דיבר על We must use every available piece of land, maximize yields, preserving soil quality, minimizing water and air pollution and producing highest quality crops, שזה בעצם אנחנו עושים, אבל היום אנחנו עושים הרבה יותר מזה, כמו שראינו במצגת, האדמה מאוד טובה שיואב נתן. ההנדסה החקלאית שהוקמה בטכניון בעצם שמה לה לחבר יחד את המדע הבסיסי, שהטכניון יכול לספק, כימיה, פיזיקה, ביולוגיה, מחשבים, יחד עם מדעי הנדסה, שהמדענים, החוקרים של ההנדסה החקלאית, אבל יחד עם אנשי מכונות, האווירונאוטיקה, שימשו החלק המחנה של יסודות ההנדסה הבסיסיים, ולזה כמובן שולבו כל יסודות ההנדסה היותר יישומיים, חומרים טבעיים, קרקע, מים, מיכון, ובעצם על הבסיס הזה קמו שתי המגמות, שחלק גדול מכם בוגרי המגמות הללו אם בתואר ראשון או אחר כך בתואר שני ושלישי, והיה דגש מאוד גדול על הראייה המערכתית, מאוד שונים מפקולטות אחרות בטכניון, ולא פעם אני עדיין שומע את זה מהבוגרים הוותיקים. אגב, בוגרים ותיקים, כמו שאתם מנחשים, אני גם חבר באגודה הישראלית למדעי הקרקע, ויואב באמת ציין את הרמה הגבוהה של ההרצאות שהוא שמע. ההבדל הגדול, לפני 4 חודשים השתתפתי בכנס של, 5 חודשים בכנס שלהם, ואני הייתי המציג הכי מבוגר שלו. ונדמה לי שהיום אני כבר בדור הצעיר או בדור האמצעי, כלומר, מה שהוא קורא להנדסה החקלאית, ללא ספק, צריך לנהל את זה מאוד חזק. הגישה המערכתית מאוד בלטה אצלנו, ואני חושב שזיכתה לא מעט לבוגרנו, גם במציאת עבודה, לא רק במיקום. אני אנסה קצת בתמונות להביע מה שקרה בשביל קצת להעלות זיכרונות. לאודרמיל מייסד הפקולטה. המורים שאתם בעצם רואים למעלה, חלקם לא היו אז אפילו דוקטורים או פרופסורים. הבוגרים במחזור השני, זה מספרם, עוד אפילו לא רואים את החלוקה למים וקרקע, רובם כמובן עם השמות לפני העברות, כולל אנשים כמו דליה שקראו למינסברג. במחזורים הבאים כבר ראינו את החלוקה לקרקע ומים ולמיכון חקלאי, אתם בוודאי מזהים חלק מהאנשים שחלקכם היותר ותיקים מכירים, יכולים לזהות פה את ישראל הרבינה שהייתה אחת מהבוגרות ב-59. היו גם תקופות שאפילו חינכנו אנשים שהגיעו לפה מאפריקה במחזורים של מיכון וקרקע ומים. התקדמנו קצת יותר, אתם יכולים בעצם לראות בוגרים מחזור 71, שידידי שמילו, מי שלא זוכר אותו, איך הוא נראה, ככה שמילו נראה לפני סדר גודל של 41 שנים. וכל הגוורדיה של המורים שכולכם בוודאי מכירים, גידו נמצא פה איתנו באולם, ואני משוכנע שכולם זוכרים את דני וולסי בדל לחיים ארוכים, וגם דני מנור היה פה הבוקר. בעצם בשנות, סוף שנות 60, 70 ו-80 הייתה הפריחה של הפקולטה, וזה גם בא לידי ביטוי במספרים. בעצם נתתי לי פה שני מספרים משני מקורות מידע, אחד ממוחשב מסודר שזה המקור הזה, ושני מקור ידני שעמוס עזר לי לאסוף אותו, ומה שאתם רואים פה משנות 55 עד 91, הצהוב זה המספרים הכוללים של בוגרים, הכחול בוגרי מיכון, מיכון חקלאי, הסגול בוגרי קרקע ומים, ובעצם אתם רואים שבשנה הראשונה הייתה 5 בוגרים,
שנות ה-60 פלוס 20 בוגרים, ואנחנו רואים בסביבות שנות ה-70-80, וקצת אחרי זה המספרים היו באזור ה-40-50, עם נטייה מסוימת קצת יותר לאנשי המיכון. בתקופה הזאת אני הייתי דוקטורנט, אני רק הצטרפתי לפקולטה כדוקטורנט, ואני זוכר המון חברי התיישבות עובדת, סטודנטים עם מוטיבציה גבוהה, עם התלהבות, עם שאלות, שונה לגמרי מהסטודנטים שאנחנו מכירים אצלנו היום. אנחנו נסתכל עכשיו מה קרה בשנות ה-90, באותה תקופה, גם שמילה וגם אני היינו מאוד מעורבים בתוכניות. באזור 96-97 התחלנו להרגיש שיש ירידה משמעותית במספר הפונים אלינו, וגם מספר הפונים שהיו אז, בגלל השינויים הכלכליים, חברתיים, פקולטות כמו הנדסת מכונות, כמו הנדסת ביוטכנולוגיה, בוודאי מחשבים, בוודאי הנדסת חשמל, אצלנו, במקומות אחרים, גם אורחותים ודברים אחרים, משכו את הסטודנטים הנלווים והתחלנו לראות פרופילים אחרים של סטודנטים. תמיד היו גם טובים, אבל מספרם הלך להתמעט, ובעצם ב-97 היינו בתחושה שהמספרים הולכים וקטנים. אתם אמנם רואים פה ב-96, אני לא יודע את המספר יחסית גדול, אבל תזכרו, שבעצם אלה מסיימי 96. אנחנו כבר איתרנו ב-94 שהמספר הולך לרדת. עשינו ב-97 הדבר שהרבה פעמים עושים, הורדנו את הספר. הורדנו את הספר ונקלטו 60 סטודנטים באותה שנה. הספר הכי נמוך בטכניון באותה שנה. שנתיים שלוש אחרי זה 30-40% מהם הם צריכים לטפל בהם מצב אקדמי לא תקין. נכון שכתוצאה מזה, ב-2001 סיימו 35 מתוך ה-60 ומשהו. ורק שתבינו את הבעיה שניצבנו בפניה. הטכניון ניצב לפניה, ואז שואלים מה עושים להנדסה חקלאית. דיבורים על סגירה, חלקנו מאוד מתעקש שלא תהיה סגירה, והבאנו את כל הממסד החקלאי לבחור את מנהל המפולקני במדען משרד החקלאות ועוזרי השר למינהו בישיבות הנהלת הטכניון. בסיכום היה לא סוגרים את ההנדסה החקלאית, אבל מאחדים את הפקולטה להנדסה חקלאית עם הפקולטה להנדסה אזרחית יחד. עיקרי הפקולטה החדשה, הנדסת אזרחית וסביבתית, כשהובטח לשמר את מירב המאמצים של הנדסה חקלאית, כולל המסלול של הנדסה חקלאית. בפועל אכן כך היה, והדרך, ככה בשביל הקוריוז, המחזור האחרון שעדיין נקרא הנדסה חקלאית, כבר בתוך הפקולטה החדשה, אלה המורים, ותשימו לב בערך ליחס שבין המורים, אתם בוודאי מכירים את מרבית האנשים פה, לבוגרים פחות או יותר מספר אחד לאחד, למרות שהיו תקופות בהנדסה חקלאית הישנה שמספר המורים היה יותר גדול ממספר הבוגרים באותה שנה. עם הקמת המסגרת החדשה, ולמזלנו חלקנו שבאנו מהנדסה חקלאית הבאנו גם את הערכים שפותחו או גדלו או צמחנו בהם עם המון אידיאולוגיה, ואני מודה, המילה אידיאולוגיה הייתה מאוד חזקה ועדיין אצל חלקנו קיימת, הבאנו אותה לפקולטה החדשה, בפקולטה החדשה כבר שלוש מחלקות, היחידה להנדסת מבנים, קלאסי הנדסה אזרחית, הנדסת חבורה וגיאו-אינפורמציה, שחלק מהאנשים יודעים להם שתקשיבים איתה בפקולטה, על זה כבר לספר לעברונית וגם אחרים שכבר התחנכו יחד עם המורים של גיאו-אינפורמציה שמשתלבים גם בנושאים של פעולה חקלאות, והיחידה שלנו, היחידה להנדסת סביבה מים וחקלאות, שעוסקת בסביבה ומים וחקלאות. אני ניהלתי אותה לפני חצי שנה במשך 5 שנים, ובעצם ביחידה הזאת היו לנו 4 תוכניות לימוד, אחת נסגרה בינתיים, התוכנית של הנדסת איכות ביו תהליכים, 3 תוכניות שרצות במקביל, 22 אנשי סגל, כמו מספר אנשי הסגל בהנדסה חקלאית, זה סיעה לפני כ-12-14 שנים, סיעה כמספר אנשי הסגל, לא סיעה סטודנטים. היום 22 חברי סגל מריצים הנדסת סביבה, תוכנית לימודים, הנדסה אזרחית, משאבי מים, תוכנית לימודים נפרדת, הנדסה חקלאית. ובעצם, לפחות מבחינה ארגונית, הייתה פה התייעלות מאוד גדולה, שאותם 22 מורים, כמובן עם מורים מהיחידות האחרות בפקולטה, עונים על חלק נכבד מצורכי ההוראה. עם הרבה יותר דגש לנושא המים ונושא הסביבה, שבאופן טבעי הם נדרשים. גם מי שעוסק היום בחקלאות, מאוד מאוד חשוף לנושאים הסביבתיים וגם לנושא צריכת מים ודרישת מים. החזון שקודם שמענו מ-1997
מיועד בעצם באותו חזון, ולכן אני אחסוך זמן ולא אלף על זה, החזון שראינו כבר בתוכניות הראשונות אחר העיקוד, אבל דבר אחד השתנה. מכל המיקום החקלאי הקלאסי אמרנו, אנחנו, כל המשמעות של הגדרת ייצור חקלאי להיות יעיל לעצור בכוח אדם בוודאי, במקום הדגש של המיקום החקלאי הקלאסי, אמרנו גם, התעשייה יכולה להתמודד עם זה, אנחנו נלך יותר על מערכות גישה בקרה בסביבה הטבעית, זה יהיה הדגש, ותמיד העניין של המיקום קיים בתעשייה, במידה מסוימת גם בנוסף מכונות. זה היה הדגש העיקרי ששמנו על השינויים. אני לא אחזור על המטרות כי חלקם הוזכרו בהרצאה של יואב, אבל ללא ספק ראינו לנגד עינינו הכשרת המהנדסים לעסוק בכל האלמנטים שהוזכרו קודם, אבל תוך כדי שאנחנו מחזקים הנושאים שקשורים לחיישנות, נקודות הוצאות, בקרה, מחשוב, כל אלה מאוד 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 רלוונטיים להכנת בניית תכנון, המצאת המתקנים שראינו קודם, בלעדי זה לא נוכל לעסוק בזה. והחשיבה, נביא אנשים מהנדסת מכונות שיעשו בזה, בלי שנבנה תשתית של מומחים שמחוברים לקרקע, לצמח, לאדמה, לסביבה, היא כמובן תמימות, כי אנחנו חייבים שכל הידע הזה יהיה משולב ביחד, זה מה שעשינו במשך השנים. הדגש של חיסכון בכוח אדם, אנרגיה, מחסור משאבים בחינוך, בהכשרה, ללא ספק, אבל גם ההתייחסות לנושא המים וגם הטכנולוגיות של הגידול האינטנסיבי, אבל גם ההתעקשות לעסוק בנושאים של אווירות גבוהה, עיסוק ביחסי גומלין בין כלי העיבוד והחומר הטבעי, ופה אני ציינתי את זה באדום, לא בגלל העיסוק עם החומר הטבעי, כי המילים האלה שבאדום הם גם מילים שזיכו אותנו בקיום, עבדנו גם עם הצבא. ועשינו יחד עם הצבא את אותם דברים, במקום החומר הטבעי זה היה בעיקר קרקע, ובעצם המעבדה הענקית לאינטראקציה בתמונה קרקע מומנה על ידי הצבא, ובזכות זה שהצבא יכול היה לספק לנו הרבה מאוד מקשור, אותו מקשור שמשמש להדרכת התלמידים לתואר הראשון. לא הממסד האחר עשה את זה, ולמזלנו, הממסד הצבאי סייע לנו בהרבה תשתיות שאחרת לא היו קיימות. ואולי היום מישהו אחר יכול לעשות את זה, הצבא ממשיך לעשות את זה, אנחנו מנצלים את זה, אבל עדיין קיים הפער של מי יתמוך בחינוך של המהנדס החקלאי. התוצאה של האיחוד הייתה שבנינו תוכנית חדשה, עם ליבה משותפת הרבה יותר, במקום המגמות, בעצם מגמות היה שני מסלולים, מגמת מיקון ומגמת קרקע ומים. חשבנו שנהיה יותר יעילים, ניתן כל המהנדסים הכשרה משותפת הרבה יותר גדולה, גם כימיה של קרקע, גם אקולוגיה, גם אגרוביולוגיה, אבל גם גיאומכניקה, מכניקת זורמים, מכונות שדה, בקרה, ניתוח מערכות. יצא מהנדס עם רקע משותף הרבה יותר רחב, אני זוכר שלימדתי כימיה והיו תלמידים בסוף שנות ה-70, תחילת ה-80, יותר בתרגל, ודי בשחצנות אחד מבוגרי המיקון, נתתי שאלה על הסיליקה, SI, הוא שאל אותי בחיוך כזה ממזרי, תגיד, הסיליקה זה הסידן, נכון? זאת אומרת, עד הייתה לי התייחסות שמהנדס חקלאי שעוסק במיקון, בכלל לא צריך להתעניין בכימיה, והתפיסה שלנו הייתה, והיום אני רואה את זה, והיום שמעתם הרצאות של אנשים שעוסקים בכלל, באו מהצד הביוטכנולוגי וטיפול בשפכים, ולא ספק איחדנו את זה פה, אבל גם שמענו על ייחוד לשתי מגמות. אחת קרקע מים סביבה, שעוסקת בדברים היותר קלאסיים שכולנו מכירים פה ולא יחזור על זה, שקשורים לקרקע מים, השקיה, מאגרים וכיוצא בזה, ועם דגשים גם על תת התמחויות שעוסקות בחישה, מידע גיאוגרפי ואקולוגיה, כמו שנדרש היום למי שמטפל לא רק בייצור אלא באיכותו ובסביבה. ואותו כנ"ל לאנשים שהולכים למיקון, אלא שפעם קראנו במערכות מכניות, מכונות שדה, מיקון תוצרת, אלה קורסי עבודה, קורסי בחירה, שוב, עם דגשים על חישה, על ראייה מערכתית, לא ארחיב בזה. והתוצאה הייתה שלא חלו הרבה שינויים, אבל במקביל, לא חלו הרבה שינויים בכמות הסטודנטים שהלכה וירדה. במקביל, הרגשנו צורך להמשיך להכשיר אנשים לתואר גבוה. זה המצב שקרה ב-20 השנה האחרונות מבחינת בוגרי תואר שני ושלישי. אתם רואים המספר הכולל של התלמידים נע בין 6-12, ממוצע סיימו כל שנה כ-9, מתוכם 3 דוקטורטים, רק בתחומי ההנדסה החקלאית. היחידה שלנו במקביל הכשירה כל שנה בערך מספר שהוא פי 3-4 יותר גדול, כלומר סדר גודל של כ-35
עד 40 בוגרים במגיסטר ודוקטור, שרבע או 20% זה דוקטור ו-80% זה מגיסטר. חלקם יושבים היום דווקא לא בתחום ההנדסה החקלאית. בני לב פה לא בא מהנדסה חקלאית, ובכל זאת מתחבר היום מאוד מאוד יפה למכון להנדסה חקלאית, ויש לנו עוד דוגמאות. כלומר, לפחות מבחינת התארים השני והשלישי, אני חושב שהמשכנו בהכשרה, אבל זה כנראה לא מספיק, כי בתואר הראשון הולך ויורד, וזה בעצם מה שקורה לתואר הראשון מאז לאיחוד. התמונות פה עכשיו משמאל ימין, 2002 עד 2012. המספרים בכחול זה המתחילים, המספרים בסגול זה המסיימים, ואתם רואים את הפער כחצי לא מסיימים, עוברים ליחידות אחרות או לא מסיימים, שוב הסכם, הגדלנו אותו משמעותית מהסכם שהיה בהנדסה חקלאית, כי רצינו להיות כמו כל הפקולטה להנדסה האזרחית, הפקולטה להנדסה האזרחית היא הייתה סכם יחסית למה שהיה קודם בטכניון, רצינו לשמור על רמה גבוהה. התוצאה היא שכמות האנשים, מספר האנשים שמסיימים בשנים האחרונות עומד על משהו כמו 14-15 בשתי המגמות, עם כל המאמצים שאנחנו עושים. מספר הסטודנטים קטן, כתוצאה מזה שיש בעצם שתי מגמות, אז תארו לכם, מתוך 15 או 14 סטודנטים, שישה יושבים פה ושישה שם, לא כיף ללמד קבוצות כאלה, חלקם לא מהתלמידים המצטיינים, ולכן יש קושי, והיה קושי ברור בהמשך הניהול של המסלולים האלה, עם כל המאמצים, ואני מבטיח לכם שנעשו מאמצים גדולים, וגם עם הידיעה שחלק מבוגרינו נקלטים היטב בתעשייה הצבאית, אינטראקציה במונה קרקע קולטת אותם, כי הם מכירים ביכולות שלהם ובעדיפות שלהם על פני בוגרי הנדסת מכונות. על סמך זה אנחנו עכשיו הולכים לבצע שוב שינויים, כי ברור לכם שעם המספרים הללו קשה לקיים את המסלול כמו שהוא. לכן השינויים שאנחנו הולכים לקראתם עכשיו הם בשלבי האישור והגיבוש. אנחנו הולכים לעשות שינוי מהותי במבנה של הנדסה חקלאית. חלקנו מרגישים עדיין מחויבים להמשך הכיוון, אבל רוצים שיהיו סטודנטים וסטודנטים טובים. ולכן בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו את מה שקראו קודם הנדסה חקלאית הולכים לחלק לשתי יחידות, בתוכנו שתי יחידות לימוד חדשות. את ההכשרה המקצועית של מים וקרקע, אנחנו מעבירים, יש לנו מסלול שאמרתי לכם שנקרא משאבי מים, הוא הולך להיקרא הנדסה אזרחית, הנדסת מים, והוא יעסוק הרבה מאוד במים. כמות ההנדסה האזרחית של סטודנטים ילמדו תהיה הרבה יותר נמוכה, המון קורסים ילמדו למים על אפתי מהשנים. במסלול החדש הזה שיקרא הנדסה אזרחית והנדסת מים יהיו שתי התמחויות. ההתמחות שתשמור את הקרקע מים סביבה מקטעית תישאר בתוך המסלול הזה, ההתמחות השנייה תהיה התמחות תשתיות, כלומר מי שהולך רק בנושא תשתיות יבחר בהתמחות תשתיות, מי שיוצא להמשיך בנושא קרקע מים שקשור גם לנושא של השקיה, של ניקוז, ילך כמובן לאותו מסלול של, לאותה התמחות של קרקע ומים בסביבה. מה זה נותן לנו? בעצם נותן לנו את היכולת להיות הרבה יותר יעילים בהוראה, וחלק גדול מהקורסים נלחפו התלמידים שלומדים שרוצים ללמוד רק בדגש של מים. כבר היום, אחרי 3 שנות קיום של המסלול, יש מעל 20 סטודנטים שנרשמים, אנחנו רואים עלייה בביקוש, ולכן המסלול עצמו יהיה מסלול הרבה יותר גדול מבחינת האנשים. זה גם תלוי הרבה מאוד איך זה ייקלט בחוץ ואיך נעזר, תכף נתייחס בעזרה שהביאו סטודנטים. יצרנו במקום המגמה למיקוד הנדסה חקלאית, אנחנו מציעים תוכנית שתיקרא הנדסה אזרחית מערכות מיקון, חישה ובקרה. כל מסלולי הפקולטה נקראים הנדסה אזרחית, המסלול הזה נקרא הנדסה אזרחית מערכות מיקון, חישה ובקרה, שבתוכו יש שיתוף פעולה כמובן בכל מה שעשינו בנושאי מיקון עד עכשיו, אבל יש לנו אנשים שעוסקים בנושאים של מכונות, גם בתחבורה, גם בגיאו-אינפורמציה. ללא ספק, זה שהגענו לפקולטה הזאת, הרתרנו את המודעות, עד לפני כמה שנים אף אחד לא היה ער שלא צריך בתחבורה ללמד בקרה וחשמל. חלק מהם יתחברו לתוכנית הזאת, ילמדו מקצועות כמו חשמל ובקרה, ובתוך התוכנית הזאת תהיינה שתי התמחויות, התמחות של תשתיות והתמחות
שבעצם תהיה התמחות שדומה מאוד למה שיש לנו היום בתיקון. צריך לעשות קצת ויתורים כמובן, אי אפשר הוקוס פוקוסים לעשות, לוותר על חלק מהפונקציות, אבל לא ספק החלק הביטחוני של החקלאות שהכרנו עד היום ייכנס לתוך התוכנית העתידית הזאת. ואז אנחנו מאוד מקווים שבקורסים כבדים של בקרה וכדומה, לא ישבו 5-6 סטודנטים בלבד, אלא גם הסטודנטים שיצטרכו ללמוד במסלול הזה לכיוון תחבורה או לכיוון גיאו-אינפורמציה, לכן נוכל לייעל גם את ההוראה וגם לענות לזה שיש סטודנטים ברמה גבוהה, ולנסות לשמר לטובת הדרישה, לטובת החקלאות, סטודנטים שיגמרו עם מקצועות רלוונטיים. אז זה מה שאנחנו מציעים בשלב הזה, מתוך ניתוח של המצב ומתוך ראייה שאם לא נעשה משהו, אז גם המספר הקטן ילך וימעט, ולפחות בצורה כזאת אנחנו מקווים שנצליח גם לעלות את הרמה. חשוב שוב להזכיר שבעצם בגלל הנוכחות של 22 חברי סגל אצלנו שעוסקים במגוון הנושאים הסביבתיים, סביבה פתוחה, האינטראקציה של המיקון עדיין נשארת עם סביבה, עם ביולוגיה, ולא כמו שהיינו רואים בוגר של המצב הנכון. אתגרים בשביל שנצליח, ברור שאנחנו חייבים להצליח בדרך ראיותינו בפרסום והטמעת השינויים, שאנשים ידעו על קיומם ושהם רלוונטיים, נוכל להביא לטובת המסע החקלאית אנשים בוגרים עם הכשרה מתאימה. אבל אני חושב שזה הדבר הכי חשוב, זה השיווק של המעמד המקצועי והתגמול של בוגרי המסלולים והגברה של מודעות הממסד השלטוני, הציבורי, כמה שחשוב שהם יעשו את זה, ושיש כבוד למקצוע הזה ויש מוניטין למקצוע הזה, כי זה לא ניכר היום. והצעירים הולכים בדברים האלה, אם לא נעזור בזה ולא נדחוף, וחבל שאני לא רואה פה נציגי הממסד שיכולים לעזור בזה, אז משם צריכה לבוא הישועה המשמעותית. וכמובן זה צריך לסייע גם זה, אבל גם מודעותם לכולנו, לתת עדיפות של בוגרי מסלולי הנדסת תואמים ואת המסגרות החקלאיות. וגם בנושא של עידוד מלגות ותמיכה בשנים האחרונות בפקולטה להנדסה אזרחית וסביבתית, הצלחנו לגייס מלגות לטובת מצטיינים, דרך זה הבאנו גם מצטיינים וסכומים מאוד גבוהים להנדסה חקלאית, אבל יש 2-3 כאלה מתוך ה-15-16 האחרים, וזה עדיין לא מספיק. התחילו במלגות למשל במשרד החקלאות, ווולקנית התחילו ביוזמה הזאת של האורגניזם השלם, בשנים האחרונות הוא כולו הלך לתלמידי תואר שני ושלישי, ואם לא נבנה את הקאדר לתלמידי התואר הראשון, אז אורגניזם שלם, לא מיקרו-אורגניזם, לא ימשיך להיות פה. אז לכן גם זה מאוד חשוב, ושוב חבל שעושה ההחלטות לא נמצאים פה, אבל זה מאוד חשוב להגיד להם. אז אם אני אסכם, הטכניון והפקולטה להנדסה אזרחית וסביבתית לקחו אחריות, או לפחות חלק מאיתנו שמחוברים לצד החקלאי, להמשיך ולקיים מסגרת הכשרה אקדמית לנושא ההנדסה החקלאית במסגרת המסלולים החדשים, או הנדסת מים או הנדסת מערכות ביקור לשלב ובקרה. וחיוני שמוסדות חקלאיים ותעשיות קשורות יקפו שקשורות לצורות החקלאיות יקבלו בתוכניות הן בתחום המים והן בתחום הפקולטה.